משהו קצר, עוד איזושהי דוגמה, אה, כאן, כאן הייתה איזושהי דוגמה שאני פשוט מתקשה לסיים את המשדר הזה, זו דוגמה של אחורה, אם אני לא אסיים, אני ממש מרגיש צורך להראות את הדוגמה. שימו לב, יש כאן משהו מעניין, כאן נתונה פונקציה h של x, אוקיי? ואנחנו אומרים ש-f' של x שווה לפונקציה נגזרת חלקי הפונקציה, אוקיי? שימו לב, נגזרת חלקי הפונקציה, נגזרת חלקי הפונקציה. זאת אומרת, אני מבחינתי הייתי רושם את זה כך כמובן, f' של x, מכיוון שאני רוצה לראות אותה במכפלה, אני כותב כאן שמדובר כאן ב-h' של x, כפול 1 חלקי h' של x. עכשיו חברים, שימו לב, אני נדרש כאן לחשב את פונקציית הקדימה. שימו לב כאן בסעיף ג' זה סעיף הבעייתי, דווקא עכשיו, הנה, הסעיף ג' שהוא הסעיף הבעייתי, בואו נתמקד רק בו, אני רוצה למצוא את פונקציית הקדימה של הפונקציה הזאת. עכשיו, מכיוון שאני רואה כאן גם את h של x, ואני רואה כאן שהשבר מוכפל ב-h ת' של x, זה מאפשר לי לראות ב-h של x את המשתנה. זאת אומרת, אני מבין, שמדובר, התוצאה הזאת תהיה כאן, בעצם אם אני אחפש עכשיו אינטגרל של f' של x, dx, אני מצפה לקבל lan של h של x, ואני כל כך כל כך מקווה שמה שאני אומר כרגע ברור, הייתי רוצה להוסיף c, בואו נראה את זה בשקף הבא. שבו הדברים האלה יהיו כתובים הרבה יותר מסודר, הנה האינטגרל שאני כתבתי אותו קודם, נכון? שימו לב, שווה ln של h של x ועוד c. ואז הכל מוכן, אני לא צריך לעשות כלום, בסך הכל להעתיק את התוכן של h של x שמופיע לי בתחילת השאלה. אוקיי? Okay? זה מאוד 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 חשוב. זאת אומרת, חבר'ה, אני חייב להיות מאוד מאוד ער לנתונים בדרך, לסעיפים בדרך. הרבה פעמים צריך לשים לב האם משהו שנכתב באחד הסעיפים הקודמים מרמז לי לגבי ההמשך. אני רק רוצה להגיד שכאן כתבנו כיצד היה פועל תלמיד הפוטר בשיטת הצבא. אני לא יודע כמה תלמידים עדיין לומדים בשיטת הצבא, זה כבר לא בתוכנית הלימודים, אבל אפשר להראות שבשיטת הצבא אנחנו פשוט לא מצליחים אה, להגיע לאינטגרל. בעצם הייתי אומר, אין צורך להסתכל בשקף הזה, רק אנחנו...